You have an order of the day. We want Mashiach. לעשות בתוך כל האדמו"ר הנמלכת של יצחק גלאזר. אנחנו יוצאים מספר של הסבא. בבית לפטרבורג. הוא היה אבי המוסר ברוסיה. זה סבא שלי. אבל תמשיך בדרך זו, גם בארץ הקודש. אמן. אני רוצה לתת לכבוד הרב ספר של סדר ברכה והצלחה בכל המצטרף, וכפי שהזכרתי להופך את המוסר בארץ הקודש. אמן. וזה שמחה. איזה סטיל, איפה להופך מיסר או מתרשים. סקויה. בבקשה.